קרה. עשינו את זה שהיינו מפה עכשיו, והוא רצה לקחת לי את הברך. אז רובכם התחלתי להגן ולהכניס את הנורא עמוק שלא קשה לקחת את הברך. אבל כשאני כאן, עכשיו הוא יכול לדבק בי. הוא ידבק לאגן שלי וכל המשחק שלי, הרבה יותר חלש עכשיו. אני רוצה את הברך הזאת בחוץ כמה שיותר. שהברך שלו לא קשה להגיע לאגן שלי. אם הוא כבר עבר אותה והוא בתוך האגן שלי, זה כבר רע. אז לתת לו את זה, זה להקל עליו. ואני כל הזמן רוצה להיות פה, וכשהוא ינסה לעבור אותי, אני כל הזמן ינסה עם הברך להרחיק אותו, לא לתת לברך שלו, או עם המרפק להגיע לאגן שלי. אוקיי, מכאן הסוויפ פשוט, שני שלבים. שלב ראשון אני משחרר את הרגל הפנימית, שלב שני אני הופך. אז אני שולט ביד שלו, מרים, הרגל שלי יצאה, מסיים את הבאטל פלסוויפ. אז תכל'ס זה באטל פלסוויפ רגיל, אבל בגלל שאני בתוך החצי, הרמה הראשונה היא כדי שהרגל הפנימית תגיע למזרון, ואז אני יכול לסיים. 93, יש לי טרנדרוק, אני נסה יותר לכתף, שומר מהרגל שלו שלא תגיע, ושומר מהיד שלא יקבל גרוס פייס. מילי? הופך. שאלות. אחת, שתיים.